אני השגתי לנו בנק. וואו. אז נותני החסות שלנו היום הם בנק טפחות על השכם. היידה! כי ברגע שתפתח אצלנו חשבון, תרגיש כואב בכל הגוף. בנק טפחות על הפופיק נותן לכם את כל מה שבנק רוצה. בנק טפחות על הפופיק נותן לכם את כל מה שבנק רוצה לתת. כלום. ובאמת, שאם כבר כלום, אז רק בטפחות על הבטן. ידול. מצטרפים חדשים, מקבלים חצי שעה ללום לא תובר וקם. וואו. חצי שעה! מטורף. ידול. בטפחות על השכם, הלקוח לא חשוב בכלל, אבל בפרסמות הוא כן. היידה. אז יאללה, אם כבר לא שמים על לפיכם, לפחות שזה יהיה בבנק טפחות על הכסף. השכם. Ha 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 ha!